שלום עליכם. עליכם השלום. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. שלום עליכם. מה קרה? על מה אתם מסתכלים? המזוזה. היא בסדר גמור, מה הסיפור איתה? לא נשקת מזוזה. מזוזה. למה שנשק מזוזה? רבי! מה זה? מה עשית לו? סליחה, אני לא התכוונתי לעצבן אותך, כבוד הרב. תסלח לו, רבי, תסלח לו. מה עשית לו בסדר? ממתי אנחנו ממשקים מזוזה? משבוע שעבר. איפה זה כתוב? זה לא כתוב, זה נוהג כזה. מה זה נוהג? עכשיו התחלנו להמציא גם דברים, חסר לנו מספיק כללים. אוי גברת, זאת פסיקה של הרייבה. תראה מה עשית לו עכשיו. סליחה, לא התכוונתי לרב, אני לא הייתי שבוע שעבר, אני לא יודע מה צריך לעשות. חבר'ה, טיק טק, תסבירו לי מה צריך לעשות, אני אעשה את זה, נו. אתה לא השקת מזוזה. בסדר, לא ידעתי. איך זה... ככה? אוי! לא ככה, עם היד. קצת מוזר, אבל אני זורם איתכם. רק עם היד, רק. רק עם היד? תעזוב. זה הסיפור הגדול. אז ככה, נגידו ככה, בזמן אתם צריכים לצעוק אולי. זהו, גמרנו, אפשר להמשיך, אפשר לדעת משמע. הופלה. מה זה, למי נפלה הכיפה? די! תנשק אותה. מה זה נשק? גם את זה אני צריך לנשק? זה גם בשבוע שעבר, תנשק אותה כבר. בסדר. הנה, בסדר. דרך אגב, איפה אתה היית כל השבוע שעבר? עוד פעם תזכיר שבוע שעבר. אני כל השנה מגיע, פעם אחת לא מגיע, אתה עושה מזה סיפור? יצא לי איזה פיצון כזה ליד הפה, עם כזה מוגלה מגעיל כזה. הלכתי לרופא, הוא אמר לי שזה הרפס.